Happy Daylight Warriors, Zohar Balak, verse 21. Al limtiveta vechaman le, imila kadika yaut zaka'a ihu, kama itrin menatsatsan, meatrin le, kol bne metiveta, ve'i mila chora hava, vavai le lehu kisufa, dachyan le levar, vekaem go amuda ad aile le ledina. רחמנה לשזבן, verse 22. ואית אחרנין דסלקין לון תמן, קד קוצ'ה בריחו, בפלוגתה בבני מטיבתה, ואמרה מן מוכח, הפלוני דאוכח מילה, כדן סלקין לתמן, ואוכח ההוא מילה בין קוצ'ה בריחו ובין בני מטיבתה. ואית אחרנין דסלקין לון תמן לדינה, ודיינין לתמן, לבררה לון וללבנה לון. verse 23. אמר לרבי יוסה, אי אחי בלה דינה התפטר ברנש והסתלק מהי עלמה, ואי בדינה הסתלק, אמי התעדן זמנה אחרינה, אמר לאחי אוליפנה ואחי שמענה, דהה ודאי בדינה הסתלק ברנש מהי עלמה, אבל עד לה יעול למחיצתהון דצדיקיה, סלקה ללדינה, ותמן יתדן בהו מטיבתה דרכיה. verse 24. ותמן קיימה הו ממנה דגהנם להסתעה, זכאה איהו מן דזכה מן דינה, ואיליו הו ממנה דגהנם נטיל לה, בשעתה דמסרין לה בידוי, ומקלע לה מתמן לתתה, כמן דמקלע אבנה בכוספתה, דכתיב, ואת נפש אויבך יקלענה בתוך כף הקלה, וגומר, ושדי לה לגהנם, וקביל עונשה כפומה דיתדן. I'm wishing all of you have a beautiful day, and all the best.